בואו נראה תמונת היום שלנו, בבקשה, זה תמונת היום שלנו, יסקר המנדטים של חדשות 20, ועל פי הסקר אנחנו רואים את התוצאות הבאות. 32 מנדטים לליכוד, 19 מנדטים ליש עתיד, 12 למחנה הציוני, 12 לרשימה המשותפת, ו10 מנדטים לבית היהודי. עוד. הלאה, כחלון, 7. ג', כלומר אגודת ישראל, דגל התורה 7, מרד 7, ישראל ביתנו 6, מה זה שם? ש"ס, נראים כאלה זה 4, ואורלי לוי 4, עכשיו 4 כמובן, 4 מנדטים, צריך לומר, אנחנו עוד רחוקים מתאריך של בחירות, אין עדיין לא נקבע בחירות, אנחנו משחקים במשחקי הרכבה וכאלה, אבל יש משמעות בכלל לאירית? לא יודעת. אני נוטה לחשוב שלא, אבל זה נראה לי משחק כזה שהתקשורת אוהבת לשחק עם עצמה, וזה פאן. אני תמיד... זה הגיוני, 30 אחרי יום כמו אתמול, זה די הגיוני, לא? אני יודעת. לא? למה אתה מדבר איתי? כאילו, את לא אמורה להבין בפוליטיקה? התבלבלתי בינך לבין שימון ריקלין. הוא הפרשן הפוליטיקה. כן, אני זובדה, מה זה אומר? זה אומר שהיום ככה נראית מפת המנדטים בסקר במדגם מייצג שנערך עבור ערוץ 20, וזה לא אומר כלום לגבי הבחירות, כי מחר יום חדש. אני לא יודע מה יהיה מחר, תשמע. לא, אבל בכל זאת זה מציין איזושהי מגמה. אתה רואה שמחנץ נמחק. אוקיי, סליחה, אני אחזור על מה שאמרתי. בנימין נתניהו, ראש הממשלה, יודע לתת שואו. נתן שואו אתמול, נתן שואו בחמוצים, נותן שואים, אוהב לתת שואו. מה שקורה, לעשות יום אחרי שואו כזה, או במהלך היום של השואו הזה, שכולם יודעים שיש שואו, סקר כזה. זה לא רחוק מקודם היה 30, 31, 32. היה גם 28. 29 האחרון היה. 29. אני אגיד לך משהו, הספירה לא משתנה. תסביר לי רגע, אני שואל אותך, מה קורה, מכנץ נמחק? מכנץ לא נמחק, 12 מנדטים, אני אזכיר לך שבנימין נתניהו חזר לליכוד, הליכוד גם היה עם 12 מנדטים, שום דבר לא נמחק. אבל היה לו גוש מאחוריו שהלך במקומות אחרים. כן, לטענת המכנץ גם להם יש גוש מאחוריו. בוא נראה את הגוש שלה, מה אתה אומר? שמע, אני חושב שאנחנו נוטים לייחס טיפה יותר מדי משמעות לאירועים מקומיים, בסופו של דבר אזרחים, אנחנו רואים, זה לא משתנה פשוט. אזרחים, נחמד להם, אין להם שום סיבה עכשיו לאמר על החלפת שלטון. בוא לא נשכח שהיינו עכשיו אחרי שבועיים של הזרקה ישירה לברית של פטריוטיזם, של מדינת ישראל, של ההצלחות של מדינת ישראל, ויש לזה משמעות. חוץ מזה, רק קטנה. גנץ ואשכנזי נכנסים, משנים את התמונה במפלגת העבודה. במפלגת העבודה אני חושב שכל מי שיחליף את גבאי כרגע ולא יהיה דחליל עם חציל על הראש יכול לשנות את המצב. אבל... בגלל שהוא מזרחי? מה? בגלל שהוא מזרחי? לא, בגלל שהוא עד עכשיו כושל במה שהוא עושה. הוא גם קצת סותר את עצמו מזה. זה כן דרור הידר. קודם כל, אני מחבר את יש עתיד עם המחנה הציוני, עם מפלגת העבודה. נמאס לי מהשם הזה, המחנה הציוני. מפלגת העבודה, אני רואה שהם פחות או יותר דומים לליכוד, ואז אם אני אוסיף את כחלון לליכוד, זה הליכוד קצת יותר מהם. אני חושב שלמפלגת העבודה יש בעיה. היחיד... איפה אורלי לוי תהיה? באיזה גוש? איפה היית סופר אותה? מתחת לאחוז החסימה? לא, נניח היא עוברת את אחוז החסימה, איזה גושי? אני לדעתי, אם היא תעבור את אחוז החסימה, היא יכולה להיות, היא לא תתחייב לשום דבר. אבל... אתה גם לא התחייבת לי לשום דבר, כן. לבחירות היא כן תגיד. היא צפה. היא תלך עם מישהי. אבל לבחירות היא כן תגיד. לבחירות היא תצטרך להגיד. אם היא תגיד לדעתי זאת טעות. רגע, אני רוצה להגיד גם עוד משהו, בהמשך למה שאיתמר אמר, שזה כן חשוב להגיד את זה. אני חושב שבשלב הזה צריך להגיד, זה משחק. ולדעתי, אם בנימין נתניהו הולך לבחירות, הוא עושה טעות. א', כי הוא הורס לי את הפרדיקשן, הנבואה שלי אמרה, הוא מושך עד הסוף. אין סיבה שהוא לא ימשוך עד הסוף. אני מודיע לו עכשיו. ממשלת ימין צרה, כזאת פנומנלית של 61 מנדטים, כשאתה הולך לישון בלילה, אתה חולם או על 100 מיליון דולר, או על ממשלת ימין צרה כזאת כבנימין נתניהו. אני עכשיו... למה לפספס? אני חולם על דברים אחרים. לא, אני חולם על עובד קצפת. אתה נגעת בנקודה מאוד מאוד רצינית. יש לי מקום לדעת. יש בעיה לשמאל הישראלי. אין לו הנהגה רצינית. היחיד שם, שכולם מבזים אותו, מבחינת היכולת שלו, איכשהו להעמיד איזשהו, זה דווקא יצחק הרצוג. אבל הם בזים לו, מכיוון שהוא לא מספיק חזר. לא, אגב, לשאלתך מזרחי או לא מזרחי, אם אני איש שמאל... מה היה בעיה שם? אם אני איש שמאל... חברים, איך שמדברים, אתם מחשיבים. מזרחי או מזרחי, אם אני איש שמאל, אני לא מבין איך איש שמאל יכול להצביע ללפיד על פני גבאי. לא מבין את זה, לא מבין את זה. אגב, אבי גבאי, הבעיה המרכזית שלו, שהוא לא שמאלני, הוא ליכודניק, הוא במקום הלא נכון, והוא כל הזמן נחבט שם בקירות של החבר'ה. כן, זה קצת, כן, קצת כמו עושה כדור פליפר במשחק הזה, אתה יודע, והוא צריך לשנות את הדעות שלו. הוא במפלגה לא נכונה. אני לפעמים מרחם עליו, אני אומר לו, בוא, גבאי, בוא לא ליכוד. תגידו לי, תמר זנדברג זה שמאל?
כן. אין השמאל. שמאל אופנתי. אתה יודע מה זה? מכיר את הפוסטרים האלה שיש בחדרים של ילדים? הפוסטרים האלה של צ'ה גווארה, כזה שמאל. עכשיו אנחנו צוחקים על זה. לא, זהו, נגמר. אנחנו צוחקים על זה, אבל זה בעיה שלנו. יש לנו בעיה מאוד מאוד עמוקה כעם, כמדינה. אבל למה זה? הרגע שנייה, הדרור. יש קבוצה גדולה, שהיא כבר לא נמצאת בתוך המחוזות של הקונצנזוס. יש לנו בעיה עמוקה. לפני, צריך לומר דבר אחד. הדור הולך ופוחת, כן? זה לא שבשאר המפלגות יש לך כותלי קנים, כן? ההפך. בדיוק. לא, לא, בדיוק, יש לנו הרבה כותלי קנים כן. פה. זה נחמד לקרוא.